אהלן חבר'ה, זאת דירה 5 חדרים בפרויקט הדקל. היום היה מסירת מפתחות ואנשים מקבלים דירות פה. אני מראה לכם דירה 5 חדרים שהיא ממש חדשה, רק היום קיבלנו מפתח כמו שאני אמרתי. אז בבקשה, זה שירותי אורחים ממש בכניסה, כל הקרמיקה עד הגובה תקרה, אסלה נסתרת, כל הדלתות פנדור, סלון מאוד מרווח, מטבח, זה סטנדרט אמריקאית, יחד עם המטבח יש חדר כביסה, יש גם ונטה פה, איכות בנייה מאוד גבוהה. עכשיו פה יש לנו יחידת ההורים גדולה מאוד. שירותים מקלחת. קרמיקה מאוד יפה. ונוף יפה מהחדר שינה. על הים ולעיר זה דרום מערב. רואים כל העיר, פה זה קומה 14. עכשיו פה יש לכם יציאה למרפסת, כמובן טריסים חשמליים, חלונות כפולות, יש פה גם יציאות של הטלוויזיה ואינטרנט על המרפסת, מרפסת 16 מטר כמו שאתם רואים, גם פה יש נקודת מנגל ונקודת מים. נוף יפה מאוד. ופה יש לנו עוד חדרי שינה. זה חדר אחד עם נישה לארון. זה אמבטיה ושירותים מרכזיים. זה עוד חדר שינה עם 2 חלונות. זה דרך אגב כיוון צפון, זאת אומרת יש פה 3 כיווני אוויר, צפון, דרום ומערב. פה יש לכם מרפסת שירות שבעצם כל התשתיות של המזגנים יהיו פה, נגישות ממש חופשי, וגם המערכת חימום מים של חברת בוש. ופה יש לנו עוד חדר אחד. בהצלחה לכולם.